בדרך כלל נהוג לרשום על הפצצות איזושהי כתובת מסוימת. אנו כתבנו מחיל האוויר באהבה בסוריה. פתאום נשמעה צפירה. קיבלנו הוראות לחמש את המטוסים, חימשנו אותם תכף ומיד. כל אחד התלבש על העבודה שלו. הטייסים היו כבר מוכנים לצאת. וציפו לאות יציאה. ממש כשעמדנו לצאת נשמעה הצפירה. הרגשנו מיד שזה לא תרגיל או משהו סתמי, אלא שזה ממש מתחמם, ואז הרגשתי שאני לא יכולה לשבת בשילוב ידיים, והתחלתי להשמיש את כל המצנחים. באותו רגע שוכח את כל המכוניות וכל הבעיות של הבחורות וכל הדברים האלה, ואתה יש לך שתי מילים שמהדהדות לך באוזניים, זה בא.